סייד חלבי, בעל עסקים, אתה בעל אלבסטין. מה רצית להגיד להפועל? אתה יודע על הפועל? אני יודע הרבה על הפועל. אנחנו ליווינו את הקבוצה בשנות הטובות, כאילו, שעלו מליגה ב', ליגה א', ליגה ארצית. תמיד היינו האוהדים שלהם, השרופים שלהם. האולטרס הישן של דליה, בוא נגיד ככה. ותמיד היינו מלווים אותם גם בזמנים הקשים שלהם. בקבוצות כמו בית אליעזר, גבעת אולגה, כל הקבוצות הישנות שהלכנו איתם אז בזמנו. קודם כל אני מאחל להם הצלחה ושהם יעלו. אתה תבוא למשחק? אני בטח, אני אבוא הפעם, אני לא עושה כלום, אני עבודה בשבילי זה בצד, קודם כל הפועל דלי. מה אתה מרגיש? קודם כל בלחץ. לחץ של אוהד שרוצה ומעוניין מאוד שהקבוצה שלו תעלה ותנצח. זה דבר ראשון. דבר שני, אני רואה שיש חבורה טובה שם. אנשים, שחקנים כישרוניים מאוד. צריך רק לחזק אותם ולתת להם את העדות הנכון, והם יעשו את הכל במגרש, ואני מקווה הם עולים ליגה. לפני המשחק הם נגד אחווה חיפה, נפגשת אתה בבוקר עם שחקן דליה. אני לא רוצה להגיד את השם שלו. אוקיי. ועשיתם משהו, מה נתנת לו? אני זוכר פעם באיזה משחק מעניין שהיה נגד בית אליעזר, והיינו אז בסכנת ירידה, לא בסכנת עלייה, או במצב של עלייה, בסכנת ירידה. ואחד האנשים שהיה איתי אז בזמנו, הייתי ילד קטן, הלכתי איתו, בין אולי 10-12, וראיתי אותו שהוא מפזר מטבעות מסביב למגרש. וזה נתפס לי בראש. ובדיוק אחד השחקנים הגיע אליי בבוקר, ככה רצה לקנות משהו מפה, ונזכרתי בדבר הזה, הלכתי לקופה, הוצאתי 8 מטבעות. גדולות, קטנות, מה? של 10 אגורות, לא סתם, אבל העיקר מטבעות. אז הפתעת פחות משקל. לא משנה, זה לא העניין של השקל, העניין של האמונה, שזה... מה האמונה הזאת באמת עשתה? אני מבחינתי זה היה 8 מטבעות שהם 5 הנביאים, 8 הנביאים שלנו, 5 המעסומין וה3 המקורמין. ואמרתי לו שיפזר אותם מסביב למגרש, והם ינצחו. והם ניצחו. ויום אחרי המשחק הוא ראה אותי בכביש, הוא עושה לי ככה, שניצחנו. כאילו, גם בגללך. אתה מאמין לזה? אני מאמין באמונות תפלות לפעמים, כן. לפעמים. צריך להאמין בכל דבר, לפי דעתי, בשביל להגיע למטרה. לא משנה מי ישחק שם, הם יהיו עריות על המדרש. לא משנה מי ישחק. אז את מי היית רוצה שיפקיע את השער? רפעת חלבי. רפעת חלבי יפקיע פתת עונשין, זה 1-0 גדול יהיה. 1-0 קטן מספיק לי, תאמין לי, היה קל לעלות. לאוהדים יש לך מה להגיד? לצאת, לעודד, לעזוב את הכל, לתמוך בקבוצה, גם מבחינה כלכלית צריך לתמוך בקבוצה. טוב, גם אני אתמוך בקבוצה, הם יעלו ליגה, אני גם תומך בהם מבחינה כלכלית. סייד חלבי, תודה רבה. תודה. אבו מרזוק כאמל יוסף והבה, אתה מחר, שמעתי שאתה הולך למשחק מחר. אני חושב שכן, אם יש לי זמן, אני אוהב ללכת, אני משתדל שאני אלך. הם יגידו לך מה התוצאה? מה אתה חושב התוצאה תהיה? התוצאה שאני... התוצאה אני לא יודע מראש, אבל אני אוהב שדליה, שהפועל דליה, שינצח. זה כיף בשבילי שהוא ינצח. תודה רבה, אדוני. תודה.